טוב, אהלן, ערב טוב. בסרטון הקודם ראינו שכשיש לנו ביטויים בעלי אותו מקדם, אז אפשר לחבר או לחסר אותם. דוגמה, ראינו את הביטוי, ראינו את הביטוי 7x ועוד 3x. אז בגלל שהביטוי 7x ועוד 3x הם בעלי אותו מקדם, הם מאותה משפחה, 7x ועוד 3x, שניהם ממשפחת ה-x'ים, נוכל בעצם לחבר אותם, ואז נקבל 10x. באותו אופן אפשר גם לחסר, למשל 12x מינוס 4x, בגלל שהם מאותה משפחה, אני יכול להגיד שהם שווים ל-8x. לעומת זאת, אם הייתי מנסה לחבר 5x ועוד 1, אני לא יכול להגיד, לא יכול להתקדם מכאן. 5x ועוד 1 זה לעולם יהיה 5x ועוד 1. אוקיי? אסור לטעות ולהגיד שזה שווה ל-6x. בטח יש מי שחושב ש5x ועוד 1 שווה ל-6x. אבל זה טעות, אני אצבע את זה באדום, ננסה על זה x גדול. זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי 5x הוא ממשפחת ה-x'ים ו1 הוא ממשפחת המספרים. אני לא יכול לחבר ביניהם. באותו אופן, אם הייתי מחסר 10x מינוס 3, אסור לי להגיד שזה שווה ל-7x, זו טעות. כי 10x הוא משפחת ה-x'ים ו3 הוא משפחת המספרים. אגב, גם אם היה לי 2x ועוד 4x בריבוע, כן, אתם רואים, יש כאן 2x, וכאן יש איבר שהוא כבר משהו אחר, 4x בריבוע. לא נטפל כרגע, לא נסביר מה זה ה-x בריבוע הזה, אבל ברור שהאיבר הזה הוא במשפחת ה-x'ים, והאיבר הזה הוא לא במשפחת ה-x'ים. הוא כן במשפחת ה-x בריבוע, הוא לא במשפחת ה-x'ים. ולכן לא ניתן לחבר אותם. אוקיי? ולכן הביטוי הזה הוא נשאר ככה ואי אפשר לחבר אותו בכלל. נהדר. עכשיו, כשאני מצביע על האיבר הזה, ואני אומר האיבר הזה, אני לא מתכוון רק ל-x, אני מתכוון לכל האיבר, ל-2 כפול x. אוקיי? ואם אני מצביע על האיבר הזה ואני אומר 7x, אני מתכוון לכל האיבר, ל-7 כפול x. אותו דבר כאן. אני אומר האיבר הזה זה 3 כפול x. אוקיי? כשמדברים על איבר, מדברים על כל החבילה כולה. 7 כפול x, 3 כפול x, 10x וכו'. עכשיו לפי זה, בואו נמשיך לעשות איזושהי חזרונת קטנה מפעם שעברה. אני אכתוב כמה ביטויים. ובואו נראה האם הביטויים האלה יש ביניהם ביטויים שקולים או שהם כלל לא שקולים. אז נניח אני כותב את הביטוי 2x ועוד 4x, זה ביטוי אחד. הביטוי הבא הוא יהיה 2x ועוד 4. הביטוי החדש אחריו יהיה 2 ועוד 4x, והביטוי האחרון יהיה 6x. ואני שואל, מי מבין כל הביטויים האלה, איזה מבין כל הביטויים האלה הם ביטויים שקולים? כלומר, איזה מבין הביטויים האלה אני יכול להגיד, וואלה, תשמע, אלה ממש אותם ביטויים. אוקיי? נכתוב איזה ביטויים שקולים או שווים. אז בואו נסתכל. אז הביטוי הראשון, נקרא לו ביטוי א', הוא 2x ועוד 4x. הביטוי השני, ביטוי ב', הוא 2x ועוד 4. ביטוי ג' הוא 2 ועוד 4x, וביטוי ד' הוא 6x. עכשיו, לפי הכלל קודם כל, אני מבקש שתעצרו את הסרטון עכשיו, ותנסו לחשוב על זה לבד, אפילו לכתוב את התשובה במחברת, ורק אחר כך להמשיך. עכשיו נמשיך. לפי מה שלמדנו, כאשר לביטויים שלנו הם מאותה משפחה, רק אז אפשר לחבר אותם. אם נסתכל רגע על ביטוי ב', האיבר הראשון, הביטוי הראשון הוא 2x, והוא מחובר ל-4, 2x ועוד 4. או ג' הוא 2 ועוד 4x. כלומר, האיבר הזה והאיבר הזה הם לא מאותה משפחה. כל זה נקרא ביטוי אלגברי. אבל הם לא מאותה משפחה, זה x וזה 4. לעומת זאת 2x ועוד 4x הם כן מאותה משפחה, לכן כן אפשר לחבר אותם.
אם אני אחבר אותם, אני אקבל שהדבר הזה כולו שווה ל-6x. לכן אפשר לראות שביטוי א' בעצם הוא בדיוק כמו ביטוי ד'. מה עוד רציתי שתראו? קצת לגבי חיבור, חיסור, כפל של איברים מסוימים. אז נפתח דף חדש. אוקיי, אז בעצם נתעץ, בואו ניתן כותרת. הצגה של מספרים שלמים כשבר. כן, עכשיו לפעמים אנחנו צריכים לעשות פעולות על שברים במספרים שלמים. למשל, אם אני רוצה להציג את המספר 5, אוקיי? כשבר, אז הדרך הכי קלה היא להציג אותו כ5 ולהוסיף איזשהו קו שבר דמיוני ולמטה איזשהו 1 דמיוני. בעצם להגיד 5 חלקי 1, כי 5 חלקי 1 זה בדיוק כמו 5. אותו דבר אם יש לי את המספר 9, ואני רוצה להציג אותו כשבר, אז אני אציג אותו כ9 חלקי 1, כי 9 חלקי 1 זה בעצם 9. כלומר, בזה שהוספתי את החלקי 1 הזה, לא גרעתי כלום, לא הרסתי שום דבר, המשמעות היא אותה משמעות. למשל, אם אני צריך להכפיל 3 כפול חצי, אני מזכיר לכם שכשכופלים מספר במספר או שבר בשבר, כופלים מונה כפול מונה ומכנה כפול מכנה. אממה, כאן אין לנו מכנה, יש לנו רק מספר שלם. אז הדרך הכי קלה זה בעצם מה שעשינו קודם, להוסיף איזשהו אחד דמיוני, ואז יש לנו גם מונה וגם מכנה, ואז אפשר להכפיל מונה כפול מונה ומכנה כפול מכנה. למשל, 3 כפול 1 נותן 3, 1 כפול 2 נותן 2. וזה בעצם 3 חלקי 2, שזה בעצם שווה ל1.5. למשל, אם אנחנו נצטרך לכפול 9 כפול שליש, אז אחת הדרכים זה כמובן להוסיף כאן 1, לכפול מונה כפול מונה, מכנה כפול מכנה. 9 כפול 1 נותן 9, ו1 כפול 3 נותן 3, 9 חלקי 3 נותן 3. למה אני אומר את מה שאמרתי עכשיו? כי במקרים שיש לנו מספר שהוא שבר עם איזשהו ביטוי שהוא משתנה, למשל 2 חמישיות, למשל 2 חמישיות כפול x, אוקיי? 2 חמישיות x, זה ככה יכול להיות כתוב, ממש ככה, 2 חמישיות x. אז צריך להבין מה זה הביטוי הזה, לאן ה-x שייך? ה-x שייך למונה, ה-x שייך למכנה, ובכלל איך אפשר לכתוב את הדבר הזה, את הצורה הזאת, בצורה קצת אחרת. אז כמובן שאפשר להסתכל על זה ככה. אז יש פה כמובן סימן כפל, זה כבר אמרנו 1000 פעמים, אבל בואו נטפל בזה קצת. 2 חמישיות זה בעצם 2 חמישיות כפול x, אוקיי? אבל אמרנו שה-x הזה אפשר להציג אותו עם איזשהו 1 מלמטה. לכן אפשר להציג את זה גם כ2 חמישיות כפול x חלקי 1, ו2 כפול x זה בעצם 2x, ו5 כפול 1 זה 5. אז לא משנה, השבר שלנו יכול להיות מוצג כ2 חמישיות x ו2x חלקי 5. זה נורא טכני מה שאני אומר, אבל הרבה פעמים תלמידים מסתכלים על זה באיזשהו חוסר ביטחון ולא נעים לשאול. אז תבינו, 2 חמישיות x זה שווה בדיוק ל2x חמישיות, זה בעצם אותו דבר. אם יבקשו מאיתנו למשל לפשט ביטויים, הכוונה לפשט ביטויים, הנה תראו למשל כמו כאן, פשט את הביטויים, פשט את הביטויים. למשל רוצים, יש לי את התרגיל הבא, כמה שווה x ועוד x חלקי 2. אז איך אני אעשה את זה? מה זה x ועוד x חלקי 2? אז חשוב להבין ש-x חלקי 2 זה בעצם חצי x.
תמיד אמרנו שאם אין לי איזשהו איבר לפני ה-x, אז תמיד אפשר להצמיד לו את המספר 1. כן? אז זה בעצם 1 כפול x חלקי 2. במילים אחרות כתוב לי פה 1x ועוד חצי כפול x. שוב פעם, האמירות האלה הן אמירות שקולות. זאת כתיבה קצת שונה לאותה משמעות. אני רק טיפה כותב את זה בצורה שתהיה לכם נוחה לעין. אז אם אני רוצה לחבר 1x ועוד חצי x, זה בדיוק כמו 1 ועוד חצי רק עם x. אז זה בעצם יהיה שווה ל1 וחצי x. זאת מה שנקרא בצורה הגיונית, בחשיבה הגיונית. באותו אופן יכולתי גם ליצור איזשהו מכנה x ועוד x חלקי 2. אז המכנה המשותף כאן אני יכול לדמיין 1 כמו שאמרתי קודם. מותר לי לדמיין 1 כי x חלקי 1 זה בעצם 1. והגורם המשותף המינימלי ל1 ו2 הוא 2. אוקיי? ואז אם בחרתי שהגורם המשותף הוא 2, אז 1 היא כמה יהיה שווה 2, כמובן 2, אז אני כותב כאן איזשהו 2 קטן. עוד רגע נשתמש בו. ו2 ו2 זה אותו דבר, 2 פי כמה שווה 2 זה פי 1. 2 כפול x ייתן 2x ועוד 1 כפול x ייתן x. כלומר 2x ועוד x נותן 3x חלקי 2, אבל 3 חלקי 2 זה בדיוק כמו 1 וחצי. לכן אפשר לכתוב שהדבר הזה שווה ל1 וחצי x. בסרטון הבא נמשיך ממש מפה.